ויולד נוח שלושה בנים, אבל כל אחד היה יחידה לעצמו. כל אחד היה בן יחיד. את שם, את חם ואת יפת. כל אחד זה את, זה יחידה. זה מאלף ועדיו שם. אנחנו תמיד נותנים לילדים שלנו יחס גלובלי, כללי. אנחנו רואים את כל הילדים כמקהלה אחת, קבוצה אחת, כן? כולם ביחד חמולה, יושבים בליל שבת, ואז ילדים טובים, אני רוצה לראות את כולכם מתנהגים יפה ושומעים לי אמא. טוב ילדים? כן אבא! יופי. זהו, זה הכיוון. בלבנות, לבנות נשמה, יחס אישי, טיפול אישי. הקשר האישי הזה, האישי, האחד על אחד, שם, שם הברכה הגדולה. כשאתה מדבר באופן אישי, אתה מטפל גם בבעיות המיוחדות של הילד. אתה מטפל ומרגיש את האכפתיות שלך אליו. זה עולם אחר לגמרי, עולם אחר.